יהיה לך זמן לשחק. יאי, מה לא פעם? עושים לעשות את זה. פעם. מי שמתחיל את זה זה הרוסים. הצלמים הרוסים. זאת הקובה. הקובה זה שתי התחייבות שלך. כמו שאתה רואה זה מפרס. זאת אומרת, שתי התחייבות סטנדרטית. הוא בא ומגיע. היה מוגע בפרים אישית. מה אתה מתחייב? כן, יש כאן תחרית, שבו הסכום, אבל מה אתה מתחייב? איך מסוף לתחרות? אני מתחייב כאן לקבל את החוק שמחיקה את זה. אתה מתחייב? לא משתות שום דבר. יש כאן גם סעיף דתי, שהוא לא מילים יורדה. חבר שלנו לטקסט. כן, עכשיו אני הולך לטקסט. ויש לו דברים שכמובן יודעים. יפה! וואו! שאין לנו סתם להגיד. ואין לנו דברים לאוכל, לקדים. אתה לקדש אותה לדברות. Where?
אתה יושב פה בשביל לראות שהוא מתחייב, לשמור את הזכויות של מילה. מזל זהו, אין פה להרחיב. זה ממש
צהריים טובים לכל האורחים, אנחנו מעוניינים להתחיל בטקס החופה. אנחנו מבקשים מכל המוזמנים להתקרב אל רחבת החופה. אפשר לתפוס מקומות ישיבה. תודה. החתן עומד במתח, מסדר את העניבה. יום גדול עומד בפתח, השמחה כבר בסביבה. עוד מעט יתחיל הטקס, הקרובים מהודרים. החותנת מחלקת הוראות למלצרים. במסעדת לוצ'יאנו, קישוטים על התקרה, העופות בפרמז'אנו, הפרוות והסחרה. פה ושם שותים קמפיינים, מבסוטים ונהנים, זהו רגע שכולם שם מחכים לו זה שנים. ובתוך חדרה, הקלה סגורה.
מתדלקת על אומה של הקלה, איזו בת את מקדלת גם בשכל הבטולה. ובינכם צועק האבא מקומת ומיותר, לא נכון, קופץ הסבא ותופס לו בצבא. הדודים תופסים בגט ומשלוחים על הסכנים, קנטה רוזה טס בגט ומקבלת בפנים. באוויר עפים הסטייקים, נפחים השולחנות, האורחים קוראים את הצ'קים, זוחלים אל הדלתות. במזל טוב, בסימן טוב, נכנסתם לחופה. החופה מסמלת את התקרה
של הבית שאתם מקימים היום, ומזל טוב בשעה טובה ומוצלחת. שמדה דו ברזיו. הקדוש ברוך הוא שולח ברכות דרך הטלפון. החופה סימבוליזה אולר כבוסי זנטרם רושדי, מסמל את הבית שאתם מקימים היום בשעה טובה ומוצלחת. כל שמחה יהודית מתחילה בברכה על היין, כמו שאמר דוד המלך, יין ישמח לבב אנוש. חוץ מזה, יין זה המשקה היחיד שככל שהוא מתיישן בחבית הוא משתבח. ככה החיים שלכם, ככל שיותר ביחד, יותר טובים, יותר טעימים, יותר צלולים, כמו היין הטוב. Todo mundo entendeu? כן, כולם מבינים עברית. אה, טוב. עושה תמבין? כן. טוב, אז לא היית צריכים רב שמדבר פורטוגזי. נו יוטיוב. אתה, הברסו עם מזל טוב. אבו, הוא אבו? אבו, הוא אבו. פרימוס, צ'יוס, טודו מונדו כיתס אסצ'ינדו, כי תניה מזל טוב, היא שבת שלום. אני עושה את הברכות הראשונות בשבילכם, זה כאילו אתם ברכתם, לכן תענו אמן, זה מראה שאתם מאמינים לברכה, ואחר כך אתם תואמים מעט מהיין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדישנו במצוותיו וציוונו על העריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אלעד, אתה המלך היום, אז אתה לא שותה ישר ממני, לא מהיד שלך, אלא אמא תשרת אותך. אמא, מהיד של אמא. מה? לא, לא. מה זה? רגע, מה זה מלך? מלך שמשרתים אותו עד הסוף. מלך תמיד, את אומרת. סיאראיניה, אינטאו סואמאי ואיצ'י סרוויר. סופרה אספרמנטה, נו, פורקה, לתן כיסבב, קיקה קוטסי דפויס. כן, כדי לדעת מה נעשה אחר כך. החלק החשוב ביותר זה הקידושים בטבעת. אתה תיכנס קדימה, פרמי, זה קומבינה. תמנה את ריקרדו ואותי לעדים. אתם ורק אתם עדיי. רק שנינו העדים הרשמיים. זאת הטבעת שקנית מכספך לקדש את אילנה אלעד. זאת הפרוס שלך. שווה פרוטה. שווה פרוטה. כן. אתה ימני כך ביד ימין. עושה? ג'ירטה, אסקרדה? דומיננטי. ג'ירטה. ביד ימין. חכה רגע. אתה מקדש אותה במילים, אתה לא עונד לה את הטבעת, אתה מחכה שאני אזוז אחורה ואז תענוד לה, לא להסתיר לעדים ולא למתעדים. אשתי, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת.
בטעות אמרתי לך להגיד אשתי לפני הזמן. כן, רק עכשיו אשתך. כן, יופי. כן, עכשיו יש לך אישה חדשה, חופה חדשה, בטח גם החליפה חדשה והכל חדש, ויש לך גם תלית חדשה, אז תברך את הברכה על התלית שכתובה כאן, ואחר כך גם תברר ברכת שהחיינו על התלית החדשה, אבל תתכוון שהחיינו גם על האישה החדשה, על הבגדים החדשים, על החופה החדשה, ויהי רצון שכל יום יהיו בעיניכם כחדשים. תודוש ג'יה סז'ה ומנובו ג'יה. שם במתפוצה וציוונו להתעטף בציצי. ברוך אתה, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אם אתה בא, תיתן עכשיו את הכתובה, שטר התחייבות שלך אלעד לאילנה. אני מציע, שטר הכתובה זה שטר התחייבות סטנדרטי של כל בעל יהודי לאשתו. אתם רואים, זה מודפס. אז אני מציע לכל מי שכבר קיבלה כתובה, לכל מי שנתן, יש לכם הזדמנות לרענן את הזיכרון של ההתחייבויות. ומי שעוד לא קיבלה, ובעזרת השם תקבל כמה שיותר מהר, מי שלא נתן אותו דבר, אז כדאי לא לדעת למה לצפות. בעזרת השם יתברך, בסימן טוב מזל טוב, התאריך העברי היום, היום יום שישי בשבת, 5 ימים לחודש מרחשוון, שנת 5781, זאת אומרת היום ה' דרך מרחשוון תשפ"א, לבריאת העולם, למניעת שאנו מונים כאן העיר כפר סבא. אנחנו עדים איך החתן אלעד בן רמי למשפחת פדלון אמר לכלה אילנה בת אורי צבי לבית בלנקפלד, כן, אנחנו עדים שאתה אמרת לה שהיא מקודשת לך לאישה כדת משה וישראל. אתה לא יכול להגיד כלום. זהו, ואתה מתחייב בעזרת השם ובמילה של גבר יהודי, זה כתוב. אתה מתחייב, דבר ראשון שאתה מתחייב, תשימי לב, דבר ראשון שכל בעל יהודי מתחייב לאשתו, זה לכבד את האישה. הפרימרה קויזה כי הוא מריד, הוא תנקי פזר פמולר, עדה תודה אורה פראלה. חוץ מזה אתה מתחייב לעבוד כדי לזון, לפרנס, לחלקל, לתת מלבושים, כי מנהגי הגברים היהודים המוכרים, זנים מפרנסים ומלבישים את נשותיהם באמת. מודגש כאן להלביש את האישה באמת, זה לפי המותגים שהיא אוהבת או שהיא תאהב. לכן אתה מתחייב מזונות, כסוד וסיפוקים כדרך כל הארץ, והסכמת, כתוב שהסכמת להיות לו לאישה. סך הכל הכתובה אנדוניה ותוספת עולה לחי רבבות שקלים, זאת אומרת 180,000 שקל, חוץ ממה שהתחייבו מסחר סכום הכתובה ומה שהתחייבו ביניהם. וכך אמר החתן שלנו שהוא מקבל עליו את החי את שטר הכתובה אנדוניה ותוספת עליו ושב אחריו. גם העברנו את כל ההתחייבויות בקניין בבגד שכשר לקנות בו ממך אלעד לאילנה, והכל שריר וברים, בריר, אמת ויציב ונכון וקיים. אנחנו חתומים על הכתובה, אני שאול פרבר וישראל מורדכי ריקרדו ורטהיימר, וגם אתה אלעד חתמת על הכתובה. אתן את הכתובה ואת רוצה ממני? אין לי תנקידה. כן, אותו דבר כמו אם אתה בת, אתה תגיד לה, כן, עכשיו זה באמת אשתי, כן, חכה שאני איזה זכור. אשתי, זו כתובתך.
שבע ברכות, הזמר והחזן ריקרדו. הוא יעשה את זה מבטא ישראלי, לא פורטוגזי, לא ברזילאי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את אדם בצלמו, בצלם דמות אבניתו, והתקין לו ממנו בניין עדי יד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. סוס תסיס ותגל הקרה בקיבוץ בניה לתוך הבמירה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמח תשמח רעים אהובים כשמח יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וחלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וחלה. ילרינה דיצה וחדווה אהבה ויחווה ושלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ופרצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל ששון, כל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל שמצלות חתנים ופתן ונערים משתי נגינתם. כל מצלות חתנים מחופתם ונערים משתי נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הקלה. אמן. עכשיו אתה בעל הבית, תשתה מהידיים שלך. יכול להסיר את הנומה. דבר ראשון שבעל יהודי עושה, משרת את אשתו, זה בחופה. ובלי שאני אגיד לך. לא, תשאירי את החופה. זהו, הרווקים והרווקות אחר כך. כן, כל מי שנמצא כאן, יש הרבה יין. לפני שנסיים את הרופא, אני מברך אתכם. מזל טוב, יהי רצון שהבית שאתם בונים היום, בית נאמן לעם ישראל, ובארץ ישראל, וכמו ש... ריקרדו ברך בברכה האחרונה, שיהיה בבית. אהבה ואחווה, שלום ורעות. ראשי תיבות, עושר. אהבה ואחווה, שלום רעות. איך משיגים שקט ושלווה, אהבה ואחווה בבית? יש מילה שאין לה תרגום בשום שפה בעולם. אפילו פורטוגזית, התווכח איתי אחד מעורכי דין הוותיקים הברזיליאנים בארץ, ניסה לתרגם, לא הצליח. מבטרים. אין מילה כזו בשום שפה בעולם. יש אברירמאו, זה לא לוותר. כן? לוותר. אתה אלעד מוותר לאילנה, את אילנה מוותרת לאלעד. אברירמאו.
זה ה... טולרנציה, בסדר. טולרנציה, זה לא ויתור. מזל טוב להורים, מזל טוב לכל המשפחה, לאח ולגיסה בעתיד. מזל טוב פרטו דומונדו כיתה אסיסצ'ינדו, אין לייב, אה? שבת שלום לכולם, ולפני שתשבור את הכוס, תשבע את השבועה של גולי בבל. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. ירבו שמחות בישראל, ויהיה בסימן טוב. זה 20 שניות. באיזו רגל אתה שובר את הכוס? זה לא, זה דק כל כך, זה לא, אין בעיה. ברגל ימין. תראה, תסתכל לאיפה אתה נותן את המכה כאן. ניתן פה, הכוס תעוף על הבא, לא כדאי. תן כאן, היא נשברת מכה ראשונה. Vou pedir pra você ficar. Eu te amo, eu te quero bem. Vou pedir pra você gostar. Vou pedir pra você me amar. Eu te amo, eu te adoro, meu amor. A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar. De jeito maneiro, não quero dinheiro, quero amor sincero. Espero, eu espero, e toco o dia inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. Te espero para ver se você vem. Te toco nesta vida por ninguém, porque eu te amo, eu te quero bem. Acontece que na vida a gente tem, ser feliz por ser amado por alguém, porque eu te amo, eu te adoro, meu amor. נגנו, נגנו לי, ש...
שימו לב, אורחים יקרים, מזנוני האוכל פתוחים, אתם מוזמנים בתיאבון. I want to speak with my family from Brazil. They are so I will send him a message, you know. Eu quero mandar um recadinho para todos os brasileiros, para minha mãezinha, para Denise, para Evelyn, para Daisy, por ordem de chegada na família, os sobrinhos, a Keren, a Thaís, a Tali, a Andrea, o Alan, Lia, Karen, todos os meus cunhados, Alberto, Júlio, toda a família que está assistindo. Para todos os meus amigos no Brasil e aqui em Israel, dizer que vocês estão aqui com a gente agora. Eu estou sentindo a presença de todo mundo e só por isso que a festa está sendo completa. Então, um beijo para todos. Vem cá, vem, Marcel. Espera aí que tem agora o Uri, quer falar também. Não, eu não quero falar, só quero mandar um beijo para todo mundo. Depois eu vou falar talvez um pouco. Peraí, eu acho que eu esqueci do David. Eu falei o nome do David? Falou agora, falou duas vezes. É tanto sobrinho, pô, é difícil botar em ordem. Então um beijo para todo mundo que está assistindo, Canadá, Brasil, Estados Unidos. E a gente se vê, continua se vendo por aqui.
Um grande beijo a todos. Falei o nome do Alan? E mesmo quem está vendo aqui. Falei o nome do Alan? Fala aí, Marcelo. Eu já não sei mais, tá? É muito sobrinho. Agora é você. É o recado para o pessoal do Brasil. Ao vivo aqui, ó. Oi, pessoal. Dá para tirar o óculos? Senão ninguém vai te reconhecer. Quem fala? Para a família? Para a família. Tá bom. Tô com muita saudade de todo mundo. Espero poder ver em breve, encontrá-los, abraçar, matar saudades, mandar um beijo gigante para vocês e espero encontrá-los muito em breve. Um super beijo, muitas saudades. Oi, pessoal aí do Brasil, do mundo inteiro, do Canadá, dos Estados Unidos, vovó, tia Denise, tia Evelyn, tia Daisy, Tali, Michael, Karen, Jonathan, David, Lia, Karen, Thaís, Andrea, Alan, todo mundo que está assistindo e os amigos. Muito amor, como eu queria que vocês estivessem aqui. Que bom que vocês podem acompanhar, que tem essa tecnologia. Eu sinto muitas saudades. E não vejo a hora de encontrar vocês. Um super beijo. Oh,
só as águas de março fechando o verão. Muita promessa de vida no meu coração. Patada, faz uma vizinha, faz uma vizinha, faz uma vizinha, faz uma vizinha, faz uma vizinha. אני חושב על הזמן, איך ביחד איתה, לא אכפת לי לרעה. בואי נגור במושב ונבנה לנו בית קטן, אני ואת. אני חושב על עתיד, מאז שנפגשנו ידעתי איתך לתמיד. אני זכיתי בלוטו איתך, אי אפשר להפסיד, אני ואת. את כזאת שאוהבת שמיים, הפרסום לא עושה לך עיניים, כסף הוא בא והולכת אומרת אני. את אוהבת אותי אמיתי, לא על במה במיטה כנראה, אני שר לך, את מוחאת לי כפיים. זה רק מתגבר, איך כל יום שעובר מאוהב בך יותר ויותר. לא אמרתי מספיק והזמן לא משקר, ובא לי לצעוק לך את כל העולם. ובלילה כשאת לא איתך הלב לא נרדם, בימים שנלחמתי לבד את ניצחת את כולם עם השקט שלך. אני חושב על דרכים, איך שאני נפגשת בשלב ונשאר שנים. לא תודה לבורא על זה שנשאר שנים. אני ואת, אני צוחק עם זאת את. את כאן את יושבת ימים ולא יודעת. אני כותב לך מילים שאולי יעפו לשירים ששארו לשנים. ואת כזאת שואבת עיניי, אני מלא מתקיע את השמיים, כסף הוא בא והולך, את אומרת תמיד. את אוהבת אותי אמיתי, לא על במה במידה קניתי. אני שם, את מוחאת לי כפיים. זה רק מתגבר, איך כל יום שעובר מאוהב יותר ויותר. לא אמרתי מספיק והזמן לא לא משקר, ובא לי לצעוק לך את כל העולם. ובלילה כשאת מולדת איך הלב עוד נדע, בימים שנלחמתי לבד את ניצחת את כולם עם השקט שלך. Can't you see that it's just rain? Songs tend to keep jumping to a word you spoke. Waking up to bed, make a leap of sleep, make a better bed, pretend that is the bed. Can you do it? We'll pretend it all the time. Can't you see that it's just rain? There ain't no need to go outside. Just lay it down like a open lane. Follow me to play. Little girl on the back, just
Thank you.
מתאבד שקופץ ממגדל, או אסטרונאוט אבוד בחלל, אוהב אותה, אוהב אותה, אוהב אותה. מאבד את שיווי המשקל, מאבד את עצמי ובכלל, אוהב אותה, אוהב אותה, אוהב אותה. I just
Pode contar.
Thank you.
Azuis como a tarde, na tarde, um domingo azul.